לפני כמה שנים חייל קיבל דקירות, דקירות קיבל ממחבל, 10 דקות שכב על הרצפה. תראו את זה בגוגל, הרב גוגל. עבר שם עורך, עבר שם בחור, ראה חייל מפרפר, מיד סגר לו, סתם לו עורקים, עשה לו החייאה, מיד קרא, לקח אותו מהאמבולנס, טק טוק טיק, הגיע לבית חולים. אם אני לא טועה, זה היה בית חולים ברזילי או משהו, או שנסעו לסורוקה, אני לא זוכר שם, ראיתי את זה. הגיע לבית חולים, הבחור ראה שהרופא יצא אליו, אמר לו, דע לך, אם לא אתה, עוד דקה הוא היה גומר את הסיפור. אמר לו, הוא יחיה? אמר לו, בזכותך הוא יחיה. תודה, אמר לו, רופא, שימחת אותי, נשק אותו, נשאר לו את הידיים. יצא. עובר חודש, עובר חודשיים, עובר שלוש חודש, 4 חודשים, 3 חודשים, 5 חודשים, 6 חודשים. הבחור החייל חי וקיים בבית, הולך, רץ, חזר לעשות ספורט. אבל ההורים רצו להכיר טובה, ההורים. ההורים רצו, אז אתה קראת טוב. איפה הבחור שהציל את החייל? אז היה כתבה בעיתון, כל מי שמכיר את הבחור שהציל את החייל מלפני ובתקרית, ואם זה אתה, אנא, פנה לחנות התבלינים ומשהו, החנות הזה, בקריית מלאכי ככה וככה וככה. אישה קוראת את זה, קוראת את הפרטים, קוראת את השמות, קוראת את שם האמא, את השם של הבן, קוראת. רצה לחנות. באה לחנות ומדי, חיבוק, מה זה חיבוק? כפרה עליי, חיבוקים. אומרת לה, מה קרה? אומרת לה, את האמא? אומרת לה, כן. אומרת לה, את האמא? אומרת לה, ואת? אומרת לו, אני האמא. האמא של מי? אני האמא של הבן שהציל את הבן שלך. מה? כן. מה כן? כן. איך את יודעת שזה הבן שלך? מה זה? הוא בא הביתה באותו יום. הוא סיפר לי את כל הסיפור. אמר לי, אמא, ככה וככה קרה, ככה וככה, כל מה שנדם וזה וזה. אני ככה וככה קרה וזה, השתבח שמו לעד, אמא. אומרת לה, מה? אומרת לה, כן, זאת אני, כפרה עליו הבן שלי. אומרת לה, טוב, למה את בוכה? אומרת לה, מתרגשת. מתרגשת שאתה אימא של מי שהציל את הבן שלי. גם היא בוכה. אז היא אומרת לה, אבל למה את בוכה? אומרת לה, גם אני מתרגשת. שהבן שלי הציל את הבן שלך. אומרת לה, אז למה את ככה בוכה? אומרת לה, מה באמת? אומרת לה, מה באמת? מה, את לא זוכרת אותי? מה לא זוכרת אותי? תסתכלי עליי! נו, מה, מי, מה, לא הבנתי. תסתכלי, את לא זוכרת! אומרת לה, לא. תסתכלי טוב! אומרת לה, לא זוכרת. היא אומרת, את זוכרת לפני 26 שנה? מה היה לפני 26 שנה? מה, את לא זוכרת? היא אומרת לה, לא. לא זוכרת שלפני 26 שנה שכנעת אותי לא לעשות הפלה? אומרת לי, מה? היא אומרת, הילד שלי שהציל את הבן שלך, זה הילד שלא הפלתי בזכותך. לפני 26 שנה עשית איתי חסד. התחננת לה, אל תפילי. זה יהיה נשמה גבוהה. זה יהיה צדיק, זה יציל את העולם! אני הקשבתי לך. ילדתי אותו. אני רוצה להגיד לך היום שהקדוש ברוך הוא הראה לי כמה אוהב את מי שעושה חסדים. באתי לחזק אותך שהילד שאת הצלת שאני לא יפיל, הוא יציל את הבן שלך שלא ימות. רק להגיד לך תודה רציתי.
זאתי שהצילה אותה מן הסתפלה, מה היא חשבה אורי דרלי? איזה חסד עשיתי איתה? בזכותי היא הלכה להביא ילד? לא, היא לא חשבה ככה, היא אמרה לזכותה, היא לא חשבה ככה. למה? כי היא ידעה שאני עכשיו הצלתי אותה מלהביא ילד, אני עשיתי טוב לעצמי. היא רק לא ידעה כמה טוב היא עשתה לעצמה. שהבן שלה יפרפר עוד שנייה מת, ויבוא ילד שהיה צריך ליפול ולא להיות בעולם. והיא גרמה לו שיהיה בעולם. והילד הזה הציל את הבן שלה. היא הצילה את עצמה.